בפרשה שלנו, הפרשה מתחילה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אם נשים לב, הפרשה של שבוע שעבר הייתה, והיה עקב תשמון. ובפרשה שלנו כתוב, הוא ראה אנוכי נותן לפניכם. יש שינוי. מה השינוי? בהתחלת הפרשה הקודמת הייתה פנייה, בוא תשמע, והיה עקב תשמעו, לפעולת השמיעה, לחוש השמיעה שבתוכנו. ואילו הפרשה שלנו מדברת על ראייה, ראה אנוכי נותן לפניכם. אומר הזוהר הקדוש שהעניין של השמיעה והראייה זה שתי דרגות ברוחניות שאנחנו מקבלים את האמונה, את התורה ואת האור האלוקי. יש מדרגה שנקראת שמיעה ויש מדרגה שנקראת ראייה. אנחנו משבת לשבת, מפרשה לפרשה אנחנו עולים. השבוע הזה אנחנו עולים מהשמיעה אל הראייה. מה ההבדל בין השמיעה לראייה? הראייה זה לראות את הקדוש ברוך הוא. ראה אנוכי נותן לפניכם, לראות את הקדוש ברוך הוא. איך זוכים לראות את הקדוש ברוך הוא? כשאנחנו זוכים לשמור על העיניים שלנו. כל פנים, משתדלים, נלחמים על זה. ואנחנו מבינים שיש בעולם הזה אין ספור פיתויים. אנחנו משתדלים לא להתפתות אחריהם. אז על ידי זה, לאט לאט האדם זוכה לקבל את הראייה הרוחנית העליונה. בשעה שעם ישראל עמד על הר סיני, וקיבל את התורה, כתוב, וכל העם רואים את הקולות. קולות לא רואים, קולות שומעים. מה זה הראייה הזאת שכל העם רואים את הקולות? זה ראייה רוחנית גבוהה מאוד. כל יהודי יכול לזכות לראייה הזאת, כמו שכתוב בפרשה, ראה אנוכי נותן לפניכם. איך אנחנו יכולים לזכות לראייה הרוחנית הזאת? כשאנחנו זוכים לא להתפעל ממראות העולם הזה. העולם הזה כל הזמן שולח לנו תשדורות, מראות. לכן כל העולם היום זה מסכים. מה זה מסך? מקרינים לנו כל היום סרטים. כל הסרטים האלה, צריך לדעת, זה דמיונות. זה לוקח אותנו מהראייה האמיתית, מוריד את הראייה שלנו לראייה תחתונה, שזה התפעלות מהעולם הזה. כאשר אנחנו זוכים להבין שהעולם הזה, כמו שחזל אומרים, זה אלמא דשיקרא, הוא מפתה אותנו, יש הרבה צבעים, הרבה מראות, הרבה ריחות, הרבה צלילים, אבל בסופו של דבר אדם מתבונן, הוא לא נותן לנו כלום. בסופו של דבר הוא רק מצער אותנו, רק מייסר אותנו. כאשר אנחנו זוכים להשתדל, נלחמים, שלא להתפתות בלב, לא להתפתות אחרי הדמיונות של העולם הזה, לאט לאט זוכים לראייה העליונה, ומהי הראייה העליונה? ראה אנוכי. רואים את אנוכי. מי זה אנוכי? זה הקדוש ברוך הוא. אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. אז אנחנו זוכים לראות איך שהקדוש ברוך הוא זה שמשפיע את הברכה, הוא זה שמשפיע את הקללה, ואנחנו זוכים להידבק בו על ידי תיקון הראייה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.